שפותח את הערוץ, יכול להיות היום. אני פה, עכשיו גמרתי את הערוץ כדורגל. אני לא אסביר לכם, שקט. עכשיו אני לא אסביר לכם על הערוץ. אני אתן לזה סרטון מהר. טוב, יאללה. עשיתי לכם שיחת סיבוב. שקט, חבר'ה מטומטמים. טוב, הנה אני עושה לכם שיחת סיבוב. טוב, וחבר שלי פתח ערוץ, קוראים לו אופיר גולדברג. מה קורה? אני בן כלב. יאללה, פותחים. כן! אני פותח את זה. טוב, שקט כולם. אני חרה. רגע. לא מדרגון. אני הגבוה. יצא אפיק. חרה? גיא. שתוק. בית. כלום. ואפיק. טוב, יאללה. אני. די. אני פותח ג'יינט. פתח ג'יינט אלדר. אבל אמרתם הנה, עכשיו אנחנו פותחים את הג'יינט, אלדר פותח. אם הוא מתאים לך הוא... אין כלום. יאללה. אני פותח מג'יקל. עכשיו את המג'יקל. יפתח אפיק. יפתח אפיק גולדברג. פתח. לא עושה פה כלום. שקט. שתוק. נו. למג'יקל לך, אמרתי לך. אוקיי, לרגע שכולם חיכו לו. לג'נדרי צ'סט. יש לך פרנדרגון, מה אתה רציני? הנה פרנדרגון. וואו! תתעלה, סוויזר! חברים! יש! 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 קוסם מקוס! מזל טוב לו! אנחנו שמחים! טוב, זה הסרטון. טוב, זה הסרטון חברים, ככה אנחנו נגמור ויאללה ביי. אל תזכרו, אם אהבתם את הסרטון, תנו בלייק, תנו בסאב. פוק! ביי.